כבוד. בבקשה. זוגות זוגות, תחילו את המעגל, שם הריקוד, עמק שלי. תכף אנחנו נעשה חברה, לפני כן אני באמת מרגיש צורך, בנצי, משפט אם אפשר, אני מאוד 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 נרגש, באמת נרגש ללמד את זה איתך ולידך כאן, ואני קודם כל שמח באמת בעמק לארח את החגיגה הזו, אני בכל אופן, זה החצר שלי, ומה שרוצה להגיד לך בנצי, באמת קודם כל תודה עבור כל הריקודים היפים והנהדרים שהנהגת לנו, וזה אדיר, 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 והכי חשוב בשבילי העמק שלי, עמק שלי, בנצי, זה משהו חשוב ויקר, ואני אגיד לך גם למה. עמק שלי נכתב בתקופה הכי קשה של בית שאן, בתקופת הקטיושות. והשיר נכתב על ידי יצחק קינן, שבזמנו היה ראש המועצה בבית שאן. וחיים אגמון, שהוא תושב בית שאן, אנחנו גדלנו באותה שכונה, הוא אפילו הלחין את המוזיקה. והחבר'ה פה מגבע, גבעתרון, שרו את השיר. כשאתה חיברת את הריקוד, זה היה בשבילי את החגיגה. ואני, אתה לא יודע כמה שאני עכשיו, אני נרגש. לחזור על זה, ואני מקווה שאני לא אפשל. אוקיי, בוא נחזור לריקוד. ואמרתי שאני נרגש, מקווה שזה ילך אחלה. שמאל, ימין, וסיבוב, ושניים. בוא נעשה את זה ביחד. שלוש, ארבע, אחת, ושתיים, שלוש, ארבע. אחיזת מוטה, כמו במזוקה, כזה רשום גם ברישומים. הבן בשמאל, אחת, ניתור, וצעד צימוד ועצור. ואותו דבר אנחנו עושים לצד שני, שלוש, ארבע, אחת, ושתיים, שלוש, ואחת, שתיים, צימוד וצימוד. כאן אנחנו מבצעים צעדי ולס, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, וכל החלק הזה חוזר עוד פעם אחת מחדש. בואו נעשה אותו בשלימות, שלוש, ארבע ואחת ושתיים, שלוש ואחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, חוזר, אחת, צד שני, שתיים, אחת, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, אחת, ווואלס, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחיזה, אנחנו פנים מול פנים, ואז בא עמק האש, עמק הדם, זמר הקרב עוד לא נדם, אנחנו אחת, שתיים, שלוש, עצור,
אחת, שתיים, שלוש, עצור, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, צימוד וצימוד. בואו נעשה את זה ביחד, שלוש, ארבע, ולקרוך, שתיים, שלוש, הופ, אחת, שתיים, שלוש, הופ, סיבוב בבס, שתיים, צימוד, צימוד. סוף הריקוד אנחנו מבצעים צדי ולס ביחד, שש, שבע, שמונה, אנחנו נסובב את הבת, שימו לב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, ושבע ושמונה, וכל החלק השני חוזר עוד פעם. בואו נעשה את הפעם, את הוולס הסיום, ונחזור על כל החלק בשנית. ארבע ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, סובב ונחזור שנית. ואחת, שתיים, והופ, עמק, סיבוב, אחת, צימוד, אחת, ווולס, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה. רק שדע לך, חצי לילה הלך לי בשביל הריקוד הזה. תודה רבה. בבקשה, בוא נראה. עמק האש. Love.